מתקן ההתפלה בחדרה הוא הגדול מסוגו בעולם, והוא מייצר כ-130 מיליון קוב מים בשנה. פרויקט החשמל שבוצע בו על ידי חברת אינטר-אלקטריק בשיתוף עם חברת חירות הוא פרויקט ייחודי ומורכב. הפרויקט התמודד עם תנאים סביבתיים קשים, לחות וקורוזיה, אבק פחם וסופות חול. במסגרת הפרויקט הוקמה במתקן תחנת שנאים, ובה 2 שנאים בהספק של 63 מגוואט כל אחד. כבלי נחושת באורך כולל של כ-200 קילומטר הונחו בו באמצעות תעלות ומנהרות כבלים. במתקן חדר חשמל ראשי בהספק של 11.5 קילו וואט, ובו לוח מתח גבוה הכולל 60 תאים לזרם 4,000 אמפר ולזרם 31.5 קילו אמפר. בנוסף לתחנת השנאים, הוצבו במתקן 22 שנאים בהספק של 3.5 מגה-וואט כל אחד. במתקן 6 חדרי חשמל במתח נמוך, בין 7 ל-18 מגה-וואט כל אחד. החשמל מסופק ל-65 מנועים גדולים ולכ-200 קטנים, לצורך הפעלת המשאבות במתקן ההתפלה. הספקם הכולל של המנועים הוא כ-120 מגוואט. רוב שלבי הפרויקט הסתיימו בתוך פחות מחצי שנה, והשלמתו הסופית ארכה כשנה בלבד. פרויקט החשמל במתקן ההתפלה בחדרה הוא הגדול בישראל, והוא מהווה ציון דרך חשוב בתולדות המדינה.